עדיין חזן עם הכדור. נכניס לי מעכשיו, וקוביץ, ושיטריץ כאן! עופר שיטריץ, לאחר 8 דקות ו-50 שניות. עופר שיטריץ, שער ראשון שלו בגביע העונה. יעקב הצייג נכנע להתקפה מהירה, כל ההגנה שלו קרסה. ובסופו של דבר זהו חזן שמכניס כדור מצוין בברקוביץ. דקוביץ' מכניע כבר את השוער, אבל כדי שזה יהיה בטוח וסגור, מגיע שיטריץ' ועושה את השער הראשון. פנים, לא שיטריץ'. אני חושב בכל זאת שהדקות היותר טובות של הירוקים יהיו כשאין בעצם מה לעשות ולהמר על כל הקופה. הנה עכשיו מקבל את הכדור גלם. גלם יכול לפרוש, חוסה את זה! 2-0 לאחר 15 דקות במחצית השנייה. ההגנה של דיקו נפרצה עכשיו במשחק מדויק מאוד של מכבי חיפה, והשער הזה ריחף באוויר כבר כמה דקות. בסירה מצוינת של ברקוביץ', אחת מאותן מסירות, גם מתחיל עם זה. זהו דאבל פאס על כבר די רחוק, אבל ברקוביץ' מספיק מדויק כדי להכניס את גלאם, שמסדר את זה לרגל ימין, הוא קצת אוהב יותר את הרגל הזו, ויש לו סיבה, תראו את הכדור הזה הולך פנימה. 2-0 למכבי חיפה. עכשיו הם יכולים לחייך קצת יותר רחב. הנה שוב, מהזווית המקורית. יש המון זמן, איפה שומר שגלם, עכשיו הוא מגיע לאו מוסה, אבל הוא עובר את מוסה בלי קושי, וגם את הסייאז. מרשיקה, גביע המדינה, עם הקבי חיפה. אמרו עליה שהיא הקבוצה הטובה ביותר בארץ, האטרקטיבית ביותר בארץ. אמרו שזו המועמדת הבטוחה לאליפות, אבל משהו חרק בדרך לתואר האליפות, אבל בדרך לגביע הכל עבד לפי התוכנית, ומכבי חיפה זוכה בגביע המדינה. הנה הענקה בגביע המדינה, גביע המדינה בכדורגל, עונה 94-95.